יש לי ילדה עם צרכים מיוחדים, קוראים לה ליה, היא בת 14 וחצי. לפני 8 שנים בערך הקמתי ביחד עם חברים אחרים שנמצאים פה דף פייסבוק שנקרא סיכוי שווה. זה דף שעוסק בשילוב של אנשים עם מוגבלות בעבודה ובחברה. הדף הזה הוא היום עם 85,000 חברים. אנחנו עברנו גם הצעת חוק שמחייבת שילוב של 5% עובדים עם מוגבלות בכל גוף ממשלתי. וכל הדברים האלה הביאו לזה שדרך הדף בערך 500 אנשים התחילו לעבוד. כשאני אקבל את הפרס, אז אני אחשוב קודם כל על אמא שלי שנפטרה לפני 6 שנים. אני אחשוב על שתי הבנות שלי, הבת המיוחדת ואחותה. אני אחשוב על אשתי ואני אחשוב בעיקר על הרבה מאוד אנשים שבעזרת כל המתנדבים והמתנדבות שלנו הצלחנו למצוא להם ולסדר להם עבודה בערך 500 אנשים. אז כשהייתי מנהל לעם, לשכת העיתונות הממשלתית, תמיד ידענו שהחברה הישראלית צריכה להיות מוצגת כחברה שהיא שוויונית, שהיא מגוונת, שהיא מכילה, שהיא לא מפלה, שהיא חברה בריאה ושלמה. ואני חושב שהחלק הזה של השילוב וההכלה והגיוון הוא החלק שאני למדתי לדבר עליו בהיבטים של ישראל. אנשים עם מוגבלות הם שווים, הם צריכים להיות חלק מהחברה, חלק משוק העבודה, הם צריכים לקבל מאיתנו את כל התמיכה שצריך באמצעות נגישות. כל הדברים האלה ביחד צריכים לייצר סביבה שוויונית עבורם, להשתלב בעבודה וככה גם להשתלב בחברה. מי שלא משלב עושה משהו שהוא לא בסדר, זה לא שהוא מתעלם, הוא עושה משהו שהוא לא בסדר, הוא מפלה, ואת הדברים האלה צריך למגר.